האם ישראל תקפה הלילה מנהרת טרור ברצועת עזה השייכת לג'יהאד האסלאמי הפלסטיני? לפי הודעת דובר צה"ל, הלילה תקף חיל האוויר תשתית מרכזית ברצועה. לפי הפלסטינים מדובר בשטח חקלאי, אולם על פי הערכות חיל האוויר הפציץ הלילה מנהרות טרור הגנתיות והתקפיות בשטח הרצועה, במטרה לרוטט לג'יהאד האסלאמי הפלסטיני כי ירי רקטות לעבר העוטף יענה בהשמדת תשתיות טרור משמעותיות. בגזרת הדרום מבינים כי הימים האחרונים חריגים ביחס למה שהורגלנו בשלוש השנים האחרונות. אמנם הרקטות שנופלות בעוטף לא השתנו, אבל מנעד התגובות לשני הצדדים מראה שהמשוואה השתנתה. ברשויות המקומיות כבר מבינים, המציאות שברירית וכל תרחיש אפשרי. שלוש שנים היה לנו כאן שקט מוחלט, אז אנחנו מקווים שההתחממות שקורית לאחרונה זה משהו זמני, יירגעו מענייני ירושלים או דברים אחרים ונחזור לשגרה. זה כבר לא חילופי אש בין חמאס לישראל, למשוואה נכנס ארגון הטרור הג'יהאד האסלאמי הפלסטיני, המנוהל מדמשק וממומן מאיראן. גם דבריו של חסן נסראללה אמש בראיון טלוויזיוני מתחברים למשוואה, לפי האיראן מעורבת עמוק במציאות הביטחונית בגבולות ישראל. טראמפ ונתניהו قد يدفعان المنطقة إلى حرب قد يدفعان المنطقة إلى حرب على حركات المقاومة وفصائل المقاومة ودول محور المقاومة أن تحضر نفسها هذا الجديد اللي عم نحكي أن تتهيأ وأن تتحضر لتلك الحرب وأن تفكر جيدا كيف تحول الحرب المقبلة إن حصلت היום כבר לא צריך לשאול האם פנינו להסלמה, ישראל כבר בהסלמה מול הרצועה. גם השר לביטחון פנים גלעד ארדן התייחס הבוקר למציאות השברירית והבטיח, המשטרה תהווה כוח מרכזי ומשמעותי בתפקוד העורף האזרחי. בדרום האויבים שלנו מנסים לבחון את גבולות הגזרה גם בימים אלה ממש, ואנחנו רואים את ההתבטאויות של נסראללה בצפון שמציר הצהרות על המשך ההתחמשות של חיזבאללה, אנחנו רואים את ההתבססות של איראן בסוריה, ואנחנו כל הזמן נערכים למערכה הבאה. היום כבר אפשר לומר ההרתעה הישראלית התפוגגה, וכעת נותר להמתין ולראות לאן פני הצדדים. בישראל מקווים שהשקט יישמר לפחות בשנה הקרובה, הנעלם הגדול נמצא בצד השני של הגבול.